אני ניתאי צלניקר, ואני ייסדתי את טייקו לייף. טייקו לייף היא קבוצת טיפוף זן, טיפוף יפני מקצועית, הראשונה והיחידה בישראל. ואנחנו עורכים סדנאות והופעות בכל רחבי הארץ. תופי הטייקו הם תופים גדולים. בשביל לנגן עליהם אנחנו משתמשים בכל הגוף, מכפות הרגליים עד קצה הראש. כל משתתף בסדנה, גם אם לא יודע לנגן, הוא אף פעם לא ניגן, הוא הולך ללמוד איך לנגן קטע נגינה מההתחלה עד הסוף, קטע שלם יחד עם כל הקבוצה. אני אספר להם קצת על התרבות ומאיפה התופים הגיעו, ונעשה מדיטציה ביחד. נלמד את התנועות של אמניות לחימה, איך הן קשורות לטיפוף, נעשה תרגילים בקורדינציה. יפה, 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 יפה. ונלמד את הבסיס של תופי הטייקו. לא למה, יש לי חדש,
קר, איך לא על האופניים? מיד ראינו איזה טיל! סלעים חצץ ואף במים, כל מכשול אדם מוביל. אבק מותיר! אילן, ראש הגבוה השמיים. אילן, אוהב כל רגע, כל דקה. אילן, אתה מאיר לנו את נאווה, את הירח, תוריד בקסם בשבילה. השינוי של חייך מצאת שם בסלובניה, כי שם ראית את הנאווה הנבלג מנהלה. כל עבודה תזרום לפארטי, אתה חופשי ומאושר. טיול בחוץ ובכושר, זה טוב ונגש על הגיטר. אילן, ראש הגבוה בשמיים. אילן, אוהב כל רגע אילה, אתה מאיר לנו את נאווה, את הירח, תוריד בקסם בשבילה. אילה, איך תספיק את זה הכל? היה כבר סבא לליאת, למשפחה מניק בלב הכי גדול. אז נברך אותך כולנו מכל הלב והנשמה, בריאות טובה, שמחה ואושר, אני פסיקה לכבודך ולכבודך. אילה, ראש הגבוה בשמיים. הופה! אילה, אוהב כל רגע, כל דקה. אילה, אוהב כל רגע, כל דקה.